מדינת ישראל טוענת שכדי להחליט למי שייך הקרקע, צריך לבדוק מה היה באדמה, שימו לב, ב-1858. לא ב-1857, לא ב-1859, ב-1858. האם הבדואים פורעי חוק שמשתלטים על אדמות המדינה? האם כפר אל-עראקיב הוא מקרה בוחן לתוכניות הממשלה באשר לבדואים? כיצד ייתכן שבשנת 2010 מדינה מגדירה עצמה דמוקרטית פועלת כנגד אזרחיה? כיצד ניתן לפעול נוכח מגמות אלו? האם בדרך משפטית או שמא בדרך ציבורית? טרום 48 היו בנגב כמעט 100,000 בדואים, שבעצם טריטוריות המחיה שלהם הסתרעו על כלל הנגב. במהלך המלחמה ב-48 ובתחילת שנות ה-50, רוב האוכלוסייה כמובן גורשה או ברחה או נטשה, ונותרו 11,000 איש ברחבי הנגב. הסיפור של הכפרים הלא מוכרים שכולכם או רובכם בוודאי שמעתם, הוא תולדה של זה שהמדינה לא טיפלה בכל אותם אנשים, לא טיפלה מבחינה זו שהיא לא סיפקה שום בסיס יישובי לכל אותם אנשים שאותם היא העבירה. חלק גדול מהכפרים ישנו בסטטוס הזה עד היום, עם פה ושם בתי ספר ופה ושם מרפאות, אבל בעיקר פשוט עם שום דבר. באותה עת גם אנשי אל-טורי בעצם נדרשו לצאת מהקרקעות שלהם ולעזוב את הכפר שלהם. נאמר להם שהם יעזבו לחצי שנה, ובעצם מעולם לא הותר להם לשוב אל הכפר. והכפר אל-עראקיב הוא אחד מאותם כפרים לא מוכרים, שאנשיו, אנשי אל-טורי, חשו צורך לחזור אליו לאחר שבעצם הקקל מצד אחד אימה לייער את הכפר. ישנו שם יער שמכונה יער השגרירים, והיער הזה משתרע על פני אלפי דונמים, ניטעו בו במהלך החורף האחרון עשרות אלפי עצים, חלק בעזרתו האדיבה של צהל ששלח אוטובוסים של חיילים. על היער השגרירים האלה, על חשבון מי? חשבון הבדואים. אם זה מגיע שגריר של אמריקה, מביאים את האבן, רושמים, זה יער על חשבון אמריקה. אז אחרי שהולך הביתה, מזמינים, אני יודע, של צרפת, רושמים על האבן, זה יער בשם צרפת. והם מקבלים כסף. אנחנו רוצים תרימה, זה על השם של המדינה שלכם. בית הגברות מ-1914 קיים. אלא איפה הייתה המדינה? איפה היה ראש הממשלה? היה שקט יחסי, ואז ב-27 ביולי הייתה הריסה הראשונה, שבעצם הייתה גם הריסה המסיבית, הכואבת, הנוראה, האיומה, ואין אפילו מילים לתאר את זה, משום שהיקף כזה של כוחות והיקף כזה של השקעה של מדינה בערס של כפר פשוט לא יעלה על הדעת. משרים את הבן אדם בלי קורות גג למעלה, ילדים ב-4 בבוקר קמים, אם רואים יחידת יסם, משטרה, משמר גבול, על איך לשכנע את הילד שישכח דברים כאלה. איך אני יכול לשכנע? כאשר אני מדבר על עוול, אז בדרך כלל עוול מורכב משני אלמנטים, מאיזושהי הונאה גדולה ומאיזשהו גזל. וכאשר אני מדבר על עוול שהוא מוחלט ומושלם וגדול, אז מתווסף לזה אלמנט נוסף, שאחרי העונה ואחרי הגזל יש גם הפללה של הקורבן והפיכתו לעבריין. וזה בדיוק מה שקורה בנגב. אנשים שגרים בתל אביב קצת מתקשים לחשוב על הרעיון שיש ויכוח בכלל למי הבעלות יש על, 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 על קרקע או על דירה, על נדלן, כן? יש מרשם, נקרא טאבו, שיטה מודרנית לניהול רישום של זכויות בקרקע. בשביל שיהיה טאבו צריך להיות הליך שנקרא הסדר. ההסדר בנגב לא נעשה. כשהמדינה קמה ב-1948, אדמות הנגב לא היו מוסדרות. מדינת ישראל רצה להרוס בתים
ולנטוע עצים במקומות שלגביהם אין הכרעה שיפוטית, אפילו לא של מדינת ישראל, לגבי למי שייך הקרקע. הטענה של המדינה שהאדמה שלה מתבססת על הדוקטרינה המשפטית המאוד מוזרה הבאה. מדינת ישראל טוענת שכדי להחליט למי שייך הקרקע, זה לא מספיק לראות שהשייך סייח או אביו, סבו של השייך, של השייך רכש את האדמה משבט בני אל-עוקבי, שהם היו הבעלים שלה אז, אלא צריך לבדוק מה היה באדמה, שימו לב, ב-1858. למה 1858? משום שהאימפריה העותמנית ששלטה באזור, ב-1858 חוקקה את חוק הקרקעות העותמני. וחוק הקרקעות העותמני קבע, בין היתר, הרבה דברים, אבל בין היתר קבע, שאדמה שרחוקה יותר מ2.5 קילומטר מכפר ושהיא לא מעובדת, היא שייכת למדינה. מדינת ישראל עושה את הדבר הבא. היא מביאה לבית משפט פרופסור לגיאוגרפיה, שהיא מומחית להיסטוריה גיאוגרפית. והמומחית הזו, על בסיס יומני מסע של מיסיונרים מהמאה ה-19 אירופאים, והיא בודקת מה הם אמרו על הנגב. אתם יודעים מה הם אמרו על הנגב? הם אמרו שלא היה שם כלום, שזו הייתה שממה מוחלטת. כלום לא היה שם. הם חצו את הנגב, חלקם, ולא ראו כלום. לא חקלאות. אגב, אם הם עברו בקיץ, הם באמת לא היו רואים חקלאות. לא יישובים. אגב, הם לפעמים רואים 70, מחנה של 70 אוהלים, הם לא קוראים לזה יישוב, כי מבחינתם יישוב זה משהו שיש לו גגות אדומים, כאלה עם רעפים, כדי שכשיבוא השלג, אז אפשר יהיה שזה ירד. אז על הבסיס של הקריאה של הדברים האלה, ואני מקריא לכם מחוות דעת שכמוה ניתנו עשרות, א', בנגב לא היה שום יישוב ב-1858, וב', הבדואים, או כפי שאחדים מכנים אותם, הערב, מתפרנסים בעיקר מגידול גמלים וצון, המצריך נדידה עונתית ומפשיטות. אז עם החוות דעת האלה, מדינת ישראל מגיעה לבתי משפט, ואני אפתיע אתכם, יש לה הצלחה לא רעה. עד היום, ב-100% מהתיקים, ההסדר נגמר ברישום של הקרקע כקרקע של מדינת ישראל. הכל התחיל בהונאה גדולה, תיצאו מהאדמה לתקופה קצרה, תחזרו לשם, בתוך חצי שנה, בתוך מספר חודשים תוכלו לחזור, וכמובן אף אחד לא נתן להם לחזור. הוא המשיך בגזל שמתבצע באמצעות כל המוסדות הציוניים האפשריים, קרן קיימת לישראל, סוכנות יהודית, הסתדרות ציונית, בתי משפט, כל המוסדות. והוא בימים אלה משלים את המעגל באמצעות הכנסת השייח סייח לכלא, המעצרים של האנשים שבסך הכל חוזרים לאדמתם, והפיכתם הם בתדמית שמנסים למכור לציבור הישראלי והבינלאומי כפולשים, כאנשים שהם העבריינים, הם מגיעים לאדמה לא להם. הרבה אנשים לא יודעים שלו הממשלה או שום גורם, או גורם אחר פנה לערבי הבדואי הקיצוני ביותר ושאל אותו פחות או יותר מה אתה רוצה, אז הוא יכול להגיד שהוא רוצה שיכירו בכל הכפרים הלא מוכרים, זאת אומרת 45 כפרים, זאת אומרת פחות מ5% מאדמות הנגב. זאת אומרת, אם המדינה באמת ובתמים רוצה להגיע לאיזשהו פתרון, יש הרבה אדמות בנגב, דווקא רוצים כמה שיותר אנשים בנגב. לו סייח היה יהודי, אז בטח היה כבר מקבל פרס בן גוריון להפרחת השממה ולהמשך. כן, אז זו השאלה העיקרית, האם הם מתייחסים אליהם כאל אזרחים או כאל ערבים, כאל אויבים, כאל אנשים שהם רוצים כמה שפחות אנשים. זו השאלה העיקרית שם בנגב, זה שאנשים נמצאים על השטח, זה הדבר העיקרי, זה שנקרא אבן הרושה. כי אנחנו זה עוד בלוק, עוד בלוק איטונג, עוד בלוק 20, עוד אני לא יודע מה, אנחנו יכולים לבנות עוד יותר ועוד יותר, אבל העיקר, האבן הבסיסית, היא שהאנשים שתושבי המקום נמצאים על המקום. אנחנו
מקיימים משמרת שבועית כל יום שני, משמרת יהודית ערבית כל יום שני כבר חודש וחצי, ואנחנו רואים שבכל הפגנה מגיעים עוד יותר אנשים. אנחנו צריכים לחזק את ההפגנה השבועית ביום שני, כל יום שני בשעה 5 בצומת להבים. בעוד כחודש אנחנו נצעד לירושלים, מהנגב לירושלים, צעדה יהודית ערבית משותפת עד לבניין הכנסת, ואנחנו נקים אוהל שם ליד בניין הכנסת. אנחנו מכינים תוכנית מתאר כללית ומפורטת שעמותת במקום עובדת על זה, והיא אמורה לסיים את תוכנית המתאר האלטרנטיבית תוך שבועיים. אנחנו מקימים גם לובי בכנסת, מחברי כנסת מחדש, מסיעות ערביות, ממרץ, וגם כמה חברי כנסת ממפלגות אחרות, לובי למען אל-עראקיב. הארגונים שכבר פועלים הרבה שנים בנגב, זה אגודה לזכויות האזרח, זה עדאלה, זה ודאי הפורום לדו-קיום בנגב, ויש עוד ארגונים, ומנסים לייצר קואליציה שתעשה מאבק לא להשאיר את הבדואים לבד, מאבק עם הבדואים, עם הקהילה, בכדי לנסות לעצור כמה שיותר את אותה תוכנית פראוור שאנחנו מצפים שתפרוץ בנובמבר. הדבר אשר הכי הכי יקבע את המשך הנגב זה היכולת עמידה של תושבי הכפרים. לכן תבואו לנגב. כל פעם שאתם שומעים על איזשהו פעילות, תצטרפו אליה. אנחנו בנגב גם מנסים לייצר מערך של פעילים יהודים בנגב כדי לעשות הסברה מקיפה לתושבי הנגב, שיבינו מה קורה ושיבינו שכאשר הורסים את אל-עראקיב גם משהו נהרס לתושבי באר שבע. גם פה אפשר לעשות עבודה מתוך תל אביב, ואנחנו נשמח אם הדברים האלה בעצם יבואו מכאן כמו הפגישה הזאת, אבל להמשיך ולצאת מכאן עם עוד פעילויות, בעיקר הסברה, בעיקר הידע הזה של חבר'ה, מדובר על 3% מאדמות הנגב, מדובר על כפרים גדולים, מדובר על כמות אלימות אדירה בכדי לעקור אותם. אף אחד לא צריך את זה. אנחנו צריכים להיות מדינה של כולנו מגיע, אבל גם עזבו את הצדק, גם כדאי. תודה. תודה רבה, תודה רבה לכולם. תודה.